ערב טוב לכם מהעיר אספו בפינלנד, עיר שנמצאת קרוב מאוד לבירה הלסינקי, מרחק של 20 קילומטר בסך הכל. מוקדמות אליפות אירופה 2011 בכדורסל, ישראל מגיע לפינלנד. אבי סגל, ערב טוב. ערב מצוין. ראיתי בובוזלה ביצל, מקווה שאתה לא חושב שאתה בדרום אפריקה. דז'אוו נראה לי. טוב, תשמע, השאלה כאן היא בעיקר מנטלית, מבחינה מקצועית אנחנו יותר טובים, צריכים לנצח. תשמע, אפשר לעשות את זה קל, אפשר להסתבך ואפשר גם להפסיד. כמו שאמרת, כל התנאים המקדמיים לזכותנו, למעט העובדה שהמשחק נערך פה בפינלנד, אבל אנחנו קבוצה נבחרת יותר טובה, יש לנו הרבה יותר כלים, האווירה פה כפי שאתה רואה, בוא נאמר שעוד שבועיים במונטנגרו יהיה לך הרבה יותר רועש, וגם התבשרנו לפני המשחק שיש להם בעיית פציעות לפינים. כן, אז כרגע לפני שנדבר על הפצועים של פינלנד, המצב בבית מספר 1, אנחנו מונטנגרו, למעשה עם מאזן מושלם, פינלנד בצרות, גם לטביה כבר הפסידה. למעשה המטרה כאן ניצחון לפני הקרב האמיתי על ראשות הבית בשבת מול מונטנגרו בנוקיה. כן, אבל אני רוצה להגיד פה משהו, והוא כזה להמשך השידורים. גם הנבחרות שכאילו מאבדות עניין במאבק על העלייה, הן לא מאבדות עניין במאבק עצמו, מכיוון שהן רוצות להבטיח לעצמן את ההשתתפות בטורניר ההזדמנות האחרונה ולהימנע ממאבק לירידה לדרג ב'. במוקדמות אליפות אירופה 3 בתים, הראשונה מכל בית עולה אוטומטית, 2 הסגניות הכי טובות יעלו גם הן, וזה אומר שהמצב שלנו נכון לעכשיו הוא טוב, ואם ננצח כאן הערב הוא יהיה מצוין. הוא יהיה מצוין, ואם ננצח את מונטנגרו בשבת הוא יהיה מדהים. ואלו השופטים, רטאוסקס ליטא, קודליצקי פולין, הליקו מאסטוניה. כיבדו אותנו בשופט הכי טוב באירופה. ברזאוסקס עוד לפני שיש פיינל פור הוא כבר נוסע, כי הוא יודע שהוא יהיה שם. נבחרת פינלנד בלי מוטולה, אפשר לראות אותו בצד שמאל בתמונה, בלי קופונן הכוכב, בלי הנפה שהוא שחקן לא רע, קבוצה מאוד פצועה, חסרה, הרבה מאוד צעירים בנבחרת הזאת. כן, גם ככה הסגל שלהם היה, הסגל איך אומרים, סחב את הנבחרת הזאת היה צר, ועכשיו הוא עוד יותר צר. למעשה המאמן דטמן, בעבר מאמן נבחרת גרמניה, שם פה בסגל שחקן ששיחק השנה בנבחרת העתודה, וזאת תהיה הבכורה שלו בנבחרת הלאומית. החמישייה שלנו כבר על הפרקט, אוחיון, כספי, אליהו, הלפרין וקוקיה. אורי קוקיה מחליף את יניב גרין בחמישייה לעומת לטביה, אבל אריק שיבק שומר מה שנקרא על התצורה הקלאסית של קבוצת כדורסל, רכז טבעי לא כמו באיטליה, סנטר טבעי לא כמו באיטליה, ומכאן הוא כבר יצפה ליום שבת, מונטנגרו. החמישייה של פינלנד, 7, האף, 8, לי, 10, קוטי, 15, רניקו, השחקן הכי מוכר, הכי מוכשר בנבחרת הזאת, ו-20, כנרבו. לגבי רניקו הוא הכי מוכשר והוא סמל והוא מה שאתה רוצה, אבל הוא לא הגיע בקריירה שלו לאן שחשבו. בגיל 17-18 עמית אמרו שהוא יהיה שחקן NBA. כבר ניצח את מכבי לובליאנה, קיבל ממכבי בראש עם פזרו. 50 הפרש. הכדור של קוקיה שפה ראשונה. דאג להזכיר לנו. בואו נראה את השלשה הזאת של אלפרין, הכדור לא נכנס, אליהו מנסה להציל, הוא מצליח, הכדור בידיים של אוחיון שתפס לעצמו את עמדת הרכז הפותח בנבחרת ועושה עבודה מצוינת בקמפיין הזה. רניקו שם שומר על כספי, מגיע לאזור לי כדי לעזור בשמירה. שמת לב איך מסמנים את כספי, מיד דאבל טים. כספי צריך להתרגל לזה בכל מקום, מול כל נבחרת שהוא יבוא מולה, הוא יהיה המטרה הראשונה במעלה. ואם אנחנו מדברים על מטרות, אז הנבחרת שלנו סימנה את רניקו כמטרה, ולכן יוגב אוחיון יש לו תפקיד מפתח היום בלחץ עליו, כפי שהוא עשה נגד סטרלינגס הלטבי. כדור של אליהו, קו הבסיס, מוציא את זה החוצה, כספי מחצי מרחק, לא מדייק, שוב אליהו מנסה להציל ולא מצליח. רניקו שהוביל את פינלנד באיטליה עם 27 נקודות, 5 מ-8 ל-3. הנרבו הכניס את הכדור הזה פנימה, סיבוב של ג'רלד לי. כדור שלנו, אבל כרגיל עמית, אתה יודע, המאבק על הריבאונד יהיה מפתח גם במשחקי ההכרנה וגם במשחקים הרשמיים. בכל משחק עמית לקחו עלינו כמות דו-ספרתית של ריבאונד התקפה. הגיע הזמן שנהפוך את זה לחד ספרתי באיזשהו משחק.
גם הקבוצה הפינית תלך חזק על ריבאונד התקפה. חיון עושה את הכניסה לצבע. כספי חושב באוויר, מפנה זריקה לשתי נקודות, והכדור הזה נכנס. נקודות ראשונות במשחק. עוד שתי נקודות. אתה לא עומד בקצב, הלו. נכון. דיברנו על הלחץ. ככה, אין לי בעיה לעמוד בקצב. דיברנו על הלחץ הזה של אוחיון, והנה הוא... 4-0, זו התוצאה. זריקה של האף מבחוץ, לא פוגע. ועכשיו מתחת לסל לי, בנקודות הראשונות. תקל על אריק שיבק, הוא עדיין רגוע, אבל אם זה יקרה עוד פעמיים שלוש, הסיפור הזה הוא באמת יתרגז. יש לנו בעיה בריבאונד הגנה וראינו את זה שוב. הזריקה הזאת של כספי פוגע יפה מאוד, ב3 נקודות. סופר חשוב, עומרי במשחק, כבר בדקה שנייה. מי שמתקן כאן את השעון לא בדיוק בחד למשחק כמו שאתה רואה. כן. אז התוצאה כרגע 7-2. הוא לא העיפרון הכי חד בקלמר. כדור הזה של ג'רלד לי, 2 מטרים ו8. אף נמצא שם, יש נקודות וגם עבירה, שון האף. לא שחקן גבוה, אבל אחד שאוהב להיכנס לצבע ולעשות שם פעולות. רכות הגנתית על הפתיחה, כבר יכלנו, אתה יודע, אולי לפתוח פה הפרש שהיה דוחף אותנו קדימה. אם דיברנו קודם כל על רניקו כמטרה מרכזית שהנבחרת סימנה, אז את שון האף, השחקן הזה שהוא נע כזה בין עמדות 3-2, הנבחרת סימנה כאקס פקטור. אם הוא ייתן משחק של אזור 15 נקודות, הפינים במצב טוב, אנחנו בצרה. אוחיון להתקפה. אליהו בא לחסום, מקבל את הכדור עכשיו, כספי בפינה מבקש את זה, פנוי ל3, לא נכנס, קוקיה, לא יכול לקחת את זה. הכדור של רניקו, בן 29, מטר 89. היה מועמד בעבר למכבי תל אביב של ספחיה, עוד 2 נקודות. למי רושמים את הסל הזה? נכנסים ככה למשחק. בינתיים כספי בצד השני, מערכתי, הכדור הזה נכנס, אותם אלפרין. שתי הנבחרות רצות בפתיחת המשחק. כדור קצר. את הנבחרת שלנו, עמית, אתה תראה, רצה בכל הזדמנות. זה ברור מההתחלה. זה הסגנון שלנו, בטח מול נבחרת שכזאת. אליהו גומר את זה. דיברנו על ההרכב החסר של הפינים, הם סגל קצר מאוד, הם גם פתחו באיזשהו סוג של אזורית כדי לנסות ולחתוך עבירות, צריך ללכת כמה שיותר פנימה. אף רואה כדור יפה לקוטי, קוקי, 25. שמת לב את החדירה הזאת כבר פעמיים, אנחנו לא מצליחים לסגור. כספי. קוקיה מכניס את זה, כדור מצוין, חבל. רניקו, ל3, כדור לא טוב, הריבאונד של אליהו. רניקו בשני המשחקים שפינלנד שיחקה וכמובן הפסידה 8 זריקות ל3 בכל משחק. הוא ייקח את הזריקות שלו, הוא שחקן עם אוריינטציה התקפית, אבל צריך לשים עליו יד כדי שהוא לא ייכנס מה שנקרא לאיזשהו טרנס. עמרי כספי מגיע אחרי משחק טוב מאוד מול לטביה עם 21 נקודות, 8 כדורים חוזרים, 4 אסיסטים. אוחיון, כדור של אלפרין. קוקיה מחזיר את הכדור שם ליותם, זורק, כדור נכנס יפה. גם אלפרין פשוט נפלא בקמפיין הזה. 16 מול איטליה, 18 נגד לטביה, גם מוסר, גם לוקח כדורים חוזרים. עמית, יותם נלחם פה, אתה יודע, גם נגד הסטיגמות שבנו לו, חלקם נכונות, חלקם לא נכונות, כנראה רובן לא נכונות,
והוא גם נלחם על מעמדו לקראת העונה הבאה. אומנם כלכלית הוא מסודר, יש חוזה עם אולימפיאקוס, אבל יותם לא ירצה לשחק באיזושהי קבוצה סתמית, הוא ירצה לשחק בקבוצת יורוליג בחירה, והוא יודע שדרכו לשם תהיה סלולה אם הוא יעביר פה את הקמפיין כמו שהוא התחיל אותו. הניקו מכניס את זה. מורינן. עבירה. בורשטיין נכנס בנבחרת במקומו של אוחיון. ניקילה משאיר את הכדור לרניקו. ניקילה 2 מטרים ו10, עכשיו לוקח את הוו הזה, לא פוגע בכדור שלנו. אתה בטוח בזה? שהכדור שלנו? כן. קודם כל הוא שלנו. הבנתי אותך. אנחנו רואים שהמאמן הפיני כבר החליף 3 שחקנים בחמישייה. אליהו עם הכניסה, ועבירה. אמנם דטמן המאמן הפיני הכניס את ניקילה, שהוא השחקן היחיד שאולי יכול לעשות קצת תנועה גב לסל, אבל בסך הכל החמישייה שלו עכשיו הרבה יותר נמוכה. מורינן, שהוא בכלל שחקן בעמדה מספר 3, שישחק פה בעמדה 4. ואצלנו חילוף ראשון, טל בורשטיין במשחק. כדור שני לאליהו, נכנס. עברנו להרכב שבו שיבה התחיל למעשה את הקמפיין מבחינת הגארדים, משחקים בלי רכז טבעי, יותם מרכז וטל עוזר לידו. רניקו עובר יפה, מוציא את זה החוצה, זריקה ל3, כדור לא נכנס. הוא קיעה לבורשטיין, כספי פנוי, קבל את זה עכשיו. לקח את הזריקה, הזריקה לא קלה, אבל כספי עושה את הנקודות. לא קלה למי? איזה ביטחון. תשמע, מעבר לזה שעומרי חזר שחקן אחר פיזית ומקצועית, אתה רואה את הביטחון שלו, ואתה רואה את התנועה ואת הכלילות שלו. פשוט תענוג לראות. הזריקה של אף. ואת זה לא היה תענוג לראות. לאורך השנים המאזן מול פינלנד, 12-4 לנו. ועכשיו הנבחרות יוצאות לפסק זמן, 17 ישראל, 11 פינלנד. שוב איתכם, כאשר הנבחרת שלנו מובילה 17-11, ואמרתי לפני ההפסקה אבי שהמאזן לאורך השנים 12-4, ההפסד האחרון, אתה יודע מתי היה? ההפסד האחרון 87. והמשחק האחרון בפינלנד היה בשנת 2000, במוקדמות אליפות אירופה, כאן באולם הזה, ואז ניצחנו 86-68 עם 21 נקודות של שער. אבל אותו הפסד בפינלנד היה אחד המביכים. אתה יודע, יש רשימה של הפסדים מביכים, הפסדים שרוצים לשכוח אותם. אז ההפסד ההוא בפינלנד ב-87 עוד בדרג ב' היה אחד מהרשימה. 3:48 לסיום הרבע. אנחנו רואים שהפינים ינסו קצת ללחוץ מגרש שלם. אלפרין. כספי ובורשטיין בפינות. יכול להיות שהם עברו ללחץ הזה בגלל שהם רואים שיותם מוביל את הכדור. בצד של אליהו, החטיא אותה, רניקו. סלו זורק ופוגע ל3 נקודות. מזה צריך להיזהר עמי, את השלשות האלה במעבר. הנבחרת הזאת אוהבת
לעשות את זה, נבחרת בינונית, נבחרת מוגבלת, אבל זה אחד הדברים. איסלו להתקפה. רניקו, גרין מולו, שוב רניקו, 10 לזרוק, זריקה לשתי נקודות, כדור חזק, בורשטיין נאבק עליו, לא לוקח. איסלו עכשיו, משאיר לרניקו. שים לב כמה שניות בהתקפה רניקו מחזיק את הכדור. זה לא משהו שלא ידענו שהוא יקרה, אתה יודע. 200 כספי. בורשטיין. נפלא מול לטביה בורשטיין, 14 נקודות, 6 אסיסטים, 4 מ-4 ל-3. גרין בצבע, היה פנוי, עכשיו כבר לא. הזריקה של בלוטנטל, מחטיא אותה, כדור פיני. עבר על כספי. נעימי מכניס את זה. עכשיו גם נעימי במגרש, אז כספי צעדים. אז כספי הוא היחיד שעדיין לא ירד היום. עכשיו תראה מה שיבק יצר כשהוא בנה את החמישייה בצורה שהוא בנה. הוא הרחיב מאוד את הספסל, הוא מעלה מהספסל שחקנים כמו בורשטיין, כמו בלוטנטל ופניני שנמצא בכושר מצוין, אפילו עוד לא ראה מגרש היום. רניקו, כך זריקה מבחוץ, קצר, זו לידיים של גרין, ועכשיו נעים, כספי בצד השני, 19-14, פחות לשתי דקות, לסיום הרבע. כספי פנוי לגמרי, לא טוב, כספי. רניקו, עושה את זה לבד, לא מצליח, גרין על הריבאונד, עכשיו בורשטיין, קצת בלגן על הפרקט. רניקו שומר על בורשטיין, יש כאן עבירה של רניקו, עבירת מגן, נכון? צריך לרוץ עמית, אבל אתה יודע, לפעמים, כמו שאמרת, היה פה בלגן, יכול להיות שהיה צריך עכשיו להרגיע, והנה פניני נכנס. כספי יורד, ודקה 35 לסוף הרבע הראשון, אנחנו כבר עם חמישייה חדשה לגמרי. זה אחד היתרונות של הנבחרת הזאת, יש לנו ספסל ארוך, יש הרבה מאוד אפשרויות ואופציות לשיבק. אליהו עם 8, כספי עם 5, אלפרין עם 4, אל הקלעים הבולטים, על הקו בורשטיין. מדייק בזריקה הראשונה. נרבו נהל עכשיו את ההתקפה הזאת. שעון חדש. המאמן הפיני מוריד את רניקו, צריך אולי לנצל את הדקות האלה שהם בלעדיו כדי... יש להם בעיה קשה מאוד בהובלת הכדור בלעדיו. קוטי חופר וחופר ומחטיא על הכדור החוזר, חזק ונחוש בלוטנטל, ועכשיו נעימי. בורשטיין באמצע, נעימי נותן לו, בלוטנטל בא לחסום, עכשיו הוא פנוי, כבר לא. בורשטיין 8 לזרוק, גרין עושה את התנועה פנימה לצבע, מוציא את זה החוצה, יש כאן עבירה של בלוטנטל. לא? 3 שניות. 3 שניות. עוד שורקים על זה? פעם כן, פעם לא ופעם אולי. אבל ההתקפה הזאת התנהלה איפשהו בכבדות מהרגע שהיה חילוף. הנה אנחנו באזורית, במצ'אפ זון שאנחנו כל כך אוהבים, והביא לנו כמה ריצות כבר בקמפיין הזה.
סלו לוקח את הזריקה תוך כדי תנועה ועושה נקודות יפות. חצי דקה האחרונה של הרבע הראשון, 21-16. גול של נעימי מוריד זמן. גרין מתגלגל פנימה לצבע, גול של פניני, בורשטיין בצד שמאל פנוי לגמרי, פניני לא רואה אותו אבל סוחט עבירה וילך לזרוק. סלו הרים את היד. ראשון, לא טוב לפניני. דור שני, הפנים. לימונד וקוקייה חוזרים לעוד 20 שניות במקום נעימי וגרין. יש לנו עבירה לתת, צריך להשתמש בה בחוכמה. רניקו. הנה פניני השתמש בעבירה הזאת ולפינים נשארו עכשיו 15 שניות. וירטנן מוריד זמן, עוד 7. חפש את רייניקו, הוא יעשה את המהלך האחרון. בינתיים לא. זריקה והנקודות. קוטי לסיים את הרבע הראשון. משחק צמוד, זה אולי לא נראה ככה במהלך הרבע, אבל רק 4 הפרש, 22-18, מיד חוזרים לרבע השני. מאספו פינלנד, לקראת פתיחת הרבע השני, מוקדמות אליפות אירופה 2011 ליטא, 22 ישראל, 18 פינלנד, כאשר הקלה מוביל בנבחרת שלנו. עוד מעט נראה את זה, נדמה לי שאליהו עם 8 נקודות וכספי אחריו. בסך הכל עמדנו במפתחות, רניקו בלי נקודות, הם עשו רק 1 מ-6 ל-3, אבל אתה דיברת היום על העניין של הגישה ושל המנטליות, ובאמת, תקן אותי אם אני טועה, אנחנו עוד לא רואים את הטירוף שאפיין את הנבחרת שלנו בשני המשחקים הראשונים, וזה, אתה יודע, קצת מקרין, הגנתית, וספקנו כמה סלים. רק שלא ייכנס לשחקנים, זה משחק שאנחנו חייבים לנצח, ואמורים לנצח, רק שלא ייכנס לשחקנים לראש, שזה יבוא באוטומט. לימונד, בורשטיין, ניני, אליהו ובלוטנטל. זו החמישייה שלנו בפתיחת הרבע השני. קוטי נתקע, הוציא את הכדור לווירטנן. 8 לזרוק, שוב וירטנן. 5 לישון ההתקפה, הכדור הולך פנינה. בחוץ עוד ניסיון אחד, הנה הריבאונד, התקפה. עכשיו, דבר אחד לא ברור לי, הם משחקים בלי רניקו, למה אף אחד לא לוחץ את המובילי כדור שלהם, אין להם שום רכז טבעי. וירטנן, זריקה ל3 של קנרבו, כדור הזה בפנים. פינלנד עולה ליתרון, 23-22, שיבק מספיק פסק זמן, מיד חוזרים. שוב איתכם, במשחק המקביל, איטליה מחזיקה מעמד במונטנגרו ואפילו מובילה בשתי נקודות, 34-32, מפתיע אותך? מה טוב לנו? מה טוב לנו? איטליה? תראה, לא, מצד אחד טוב לנו שאיטליה כדי שיצאו מהעניין, אבל אם אנחנו רואים במונטנגרו את היריבה שלנו, אז אולי טוב שהאיטלקים ינצחו. לא, התכוונתי שטוב שאיטליה תנצח. הבנתי. אוקיי. לקח לי זמן, אבל הבנתי אותך. כן, אוקיי. 5 רצופות של פינלנד. בינתיים, עמית,
כל עוד אנחנו מתעסקים במונטנגרו זה בסדר, אבל הנבחרת שלנו כבר מעל 3 דקות לא עשתה סל שדה. ואנחנו נותנים לפינים את אזור ה-60% ל2 נקודות. בורשטיין, ניסה יפה עד הסוף, יפה מאוד. שמע אותי. ניסה לו. ניסה לו פנוי בפינה. עבודה יפה בהגנה של אליהו, עכשיו בורשטיין מריץ קדימה את פניני, אפשר עליופ לתת לאליהו, אפשר גם לצלוע שלושה, יופי פניני! כבר ראיתי בדמיוני זה כדור ככה לאליהו, אבל פניני ידע מה הוא עושה, בינתיים בצד השני העביר את ירידה רשלנית שלנו להגנה. חגגו עוד את השלושה של פניני. אכן. פינלנד עם הרבה זריקות ל3, 2 מ7. זה ימשיך ככה, זה הצ'אנס היחיד שלהם. לוטנטל, פניני. לימונד. לא שיחק בכלל במשחק הקודם בנוקיה, יפה מאוד. לימונד. יוצא מהכלל, קרא את האזורית, קרא את התפרים באזורית, הלך חזק לטבעת, לא צריך להפיץ שלשות במצבים האלה. ואריק שיבק אמר שחשוב לו מאוד לנסות להכניס את רביב לעניינים, ואולי זו הדרך. בורשטיין. שוחק רק דקה אחת באיטליה. תרשום. פניני, רושמים, פניני גדול. תשמע, אחוזים של פניני ל3 הם מדהימים. אם השחקן הזה בא... 50% עונתי. 50% עונתי במכבי תל אביב, אתה יודע, לא באיזה. בשני המשחקים הראשונים מהביא 6 מ9 ל3. עכשיו יש לו כבר 8 מ11. מדהים. פשוט מדהים. אחוז זה של זריקות מהקו. ואני אומר שפניני, אולי השחקן הכי יציב בנבחרת, כולל ההכנה, הוא מהיום הראשון של ההכנה. אמרנו כבר, הוא לא עשה אף משחק פחות מדו ספרתי. עכשיו במשחקים האחרונים הוא עולה בכלל מהספסל, אבל לא נראה לי שזה מפריע לו. עכשיו הוא שם עין על שון האף שעוד לא נכנס למשחק, אבל אמרנו שיכול להיות איזשהו סוג של אקס פקטור. זה נכנס? ושלשמחתנו עדיין לא נכנס למשחק בפינלנד הוא רניקו, שעדיין לא קלה, נכון? אתה יכול אולי להיות מודאג מהעניין הזה, אם הם משחקים איתנו שקול, בלי השחקן הכי חשוב שלהם. וירטנן, רניקו. עכשיו בחוץ, לימונד. לוטנטל נכנס פנימה, כניסה קשה של לוטנטל והכדור נשאר שלנו. כספי חוזר. בלוך יורד לספסל. שמו חדש, אתה יודע. כן. כספי, לימונד. תיגע החוצה, פניני מרגיש שהוא חם, סופט עבירה של רניקו. נבחרת פינלנד השתתפה ב-12 אליפויות אירופה, הישג השיא מקום שישי באליפות אירופה ב-67. ההופעה האחרונה של פינלנד באליפות אירופה הייתה ב-95. אליהו עכשיו מעפיל, לימונד נמצא שם כדי להמשיך. בינתיים רביב לוקח את ההזדמנות. בוא נזכיר רק שלימונד ושיבק יש להם זיכרונות מתוקים מאוד. עמית, 2004 מדליית כסף באליפות אירופה לנבחרות עתודה עם אלפירין ואליהו, אחת הנבחרות הגדולות שהיו לנו.
נקודות, 34-28. עכשיו לימונד, בורשטיין, יש לו את כספי, אליהו בצבע, כספי לבד, עושה את זה בדיוק. טוב, יופי כספי. 36, ישראל, 28 פינלנד, 5:34, בהפסקה, פסק זמן של הפינים. טובים של נבחרת ישראל, 36 נקודות ו-28 של פינלנד. 5:34, ההפסקה. אליהו עם 8, ניני 7, כספי עם 5, בורשטיין 4, לימונד ואוחיון עם 2 כל אחד, חלוקת נקודות יפה. כן, אני רוצה להתעכב על המהלך הזה של כספי לפני הירידה לפסק זמן. ראינו את עומרי מתחיל עם כמה זריקות ל3, הפעם הוא בחר לחדור. לא רואה כל כך מי שיכול לעצור אותו אצל הפינים. לימונד מקבל עבירה, אבל הוא נצמד שם לגופייה של רניקו. לימונד ואוחיון עם 2 עבירות כל אחד. רניקו עם 2 עבירות בפינלנד. רף, תכניס פנימה ללי, היא עושה סיבוב, לא עושה נקודות, כדור של אליהו, צריך לתת ללימונד לידו, עכשיו לימונד, זה מהכלל. איזה יופי, רביב לימונד, נכנס לקמפיין. נכנס לקמפיין, הגיע, שיבק הבטיח, שיבק קיים. זה התחיל מההגנה, אפילו שהוא קיבל את העבירה הזאת, ראו שהוא רוצה, ראו שהוא אגרסיבי, ובמגרש הפתוח הוא יכול להיות מצוין. אבל מה יהיה עם השלשות? סטלין עולה ל3 נקודות, משחק ראשון של הבחור הזה בנבחרת, 38-31. לא רק משחק ראשון, הוא הספיק לשחק הקיץ באליפות אירופה דרך ב' לנבחרות עתודה. אני מוציא עבירה. השלישית של רניקו? כן, חשוב מאוד. הוא יורד לספסל. 0 נקודות, 3 עבירות. חלש. אחד האסטרטגיות של הנבחרת שלנו הייתה לתת לו לעבוד בהגנה, גם לעייף אותו, גם להכניס אותו דרך זה לבעיית העבירות, כי הוא גם לא כל כך יודע לשמור וגם לא אוהב כל כך לשמור. בורשטיין, עבירה של וירטנן. אגב, רניקו היה כמעט סגור, היה חסרה רק העט במכבי תל אביב 2007, אבל הגיע ירטין. בורשטיין. ניני, עובר עכשיו את הכדור, כפוסט-אפ שם, אליהו מגיש עוד 2 נקודות, לא. בורשטיין חוטף, מריץ את לימונד, צריך לגמור את זה עד הסוף, איזה יופי, רביב לימונד. והקרדיט לבורשטיין. קרדיט לבורשטיין, הקרדיט להגנה הישראלית, הנה לחץ כל המגרש בדקות האחרונות, ראית שאנחנו קצת לוחצים, מייצרים חטיפות, זה מאפשר לנו לרוץ, ויש לנו ציפור חדשה, עמית, רביב לימונד. 6 נקודות, 3 כדורים חוזרים ללימונד. 40-31, 4 דקות ועוד שנייה. להפסקה, בורשטיין מכניס את זה, לימונד. עונה הבאה בבנורקה. נבחרה שעלתה ליגה. פעם שנייה שהוא יצא לאירופה, פעם הראשונה הייתה ללמן, הייתה מוצלחת. במכבי תל אביב הוא לא הצליח כל כך להשתלב.
והפינים עכשיו ישחקו עד סוף המחצית. הנה עוד פעם לימונד, מה קורה? הוא כבר הלידינג סקור שלנו, נכון? 10? 10? או 8? אני חושב ש8 לימונד? 10. 10? הצד השני 3 נקודות. אנחנו סופגים הערב כבר את השלשה החמישית, משהו כמו 50% לשלוש של הפינים. מאבד, איסלו הולך עד הסוף, 5 נקודות של פינלנד, שכנראה לא רוצה לוותר על המשחק הזה, היא לא רוצה להיות בדרג ב'. אז אולי אנחנו מחזירים אותם. הנה קרסל, אליהו נמצא שם כדי להמשיך. 44-36, עוד 3 דקות. איסלו, לי, גרין חוזר במקום אליהו. כדור לא טובה ללי. שוב תן קרדיט פה ללימונד, כיסה כמו שצריך, אבל נדמה לי שהוא מבקש חילוף. חסר לו אוויר או שאני טועה? סימן משהו לספסל בכל מקרה? של לימונד. ניני בורשטיין מקבל, בפנים בצבע, פניני עם עוד שלושה, פעם הכדור שלו לא טוב, אבל חוזר לידיים של לימונד, והתקפה חדשה עם בורשטיין. זורק עם 2 נקודות, לא פוגע, כדור חוזר. מיותר העבירה הזאת. אלפרין נכנס במקום פניני. אלפרין ישב הרבה דקות בגלל המשחק הטוב של לימונד. גול של האף. איסלו. ניקולה. מקדם גרין. גול שלו בפנים. כבד, והתנועה שלו, אתה יודע, לא הכי מבריקה בעולם, אבל הצליח לעשות את הסל הזה. למעשה השחקן היחיד של הפינים שיכול לשחק עם הגב לסל. ניקילה משחק בליגה השנייה בספרד. לימונד יורד לספסל. חמישייה שלנו בשתי הדקות האחרונות, כספי, נעימי, אלפרין, בורשטיין וגרין. כדור של כספי, עבירה, אין נקודות. כספי עם 7 נקודות עד כאן, פעם ראשונה לקבל עונשין מדייק בזיקה הראשונה. מאוד שקט, מאוד רגוע, אתה רואה שהוא לא מכריח שום דבר. שלא תחשוב עמית, זה לא כזה פשוט לשחקני NBA לבוא ולשחק בנבחרות שלהם באירופה. ראינו הרבה פעמים שחקני NBA שלא הצליחו בקטע הזה ולא הצליחו לעשות את הסוויץ' הזה. כך למשל את טורקוגלו באליפות אירופה בקיץ שעבר, הבן אדם היה פשוט חושך. ספוטי, סבך, והוא נשאר של ניקילה. 3 נקודות בעבר.
תראה, שיבק הכניס את גרין כי הוא ראה את החגיגה הזאת בצבע של ניקילה עם הסיוע של קוטי. למעשה זה ההרכב, בוא נגיד, הרכב הגבוהים הכי טוב והכי אתלטי של הפינים, אבל אנחנו לא מצליחים להתמודד עם זה. אחד הדברים שמחזיקים את הפינים בתמונה זה העובדה שהם כמעט 60% משתיים. הרבה מאוד נקודות קלות בצבע. של האב 5 נקודות. דקה 12 להפסקה, רק 2 הפרש, 46, 44, עוד מעט חוזרים. אז רק 2 הפרש, אבי. בדיוק בדקות שהיינו צריכים לנצל אותם כדי להעלות את ההפרש, כי רייניקוב 3.5 דקות אחרונות לא משחק בגלל בעיית העבירות שלו, בדיוק קרה שני הדברים שאנחנו לוקחים בהם מתחילת הקמפיין, זה ריבאונד הגנה והגנה מול שלשות. בשני הדברים האלה נשאלנו בדקות האחרונות, החזרנו את הפילים לעניינים בטיימינג רע מאוד. כספי מכניס, בורשטיין, נעימי, עוד דקה. חמש, לישון ה-24, כדור של כספי, צעדים. רואים שהנבחרת איבדה ביטחון. קנרבו. האף, עבירת תוקף. כדור של נעימי. גרין. אלפרין. עוד 10 להתקפה. היה פה חילוק. קוטי קיבל אותו, אלפרין יותר מהיר. הולך לקו, אצל אלפרין זה כמעט 2 בטוחות. 9 מ-11 עד הערב לאלפרין מהקו. כדור ראשון טוב. זריקה שנייה וגם זה נכנס. כדור אחרון לפינים. 48-44. עוד 10. קנרבו. 5 שניות. הכניסה עם הלוח. 2 כדורים חוזרים בהתקפה, ועכשיו זהו אלפרין, והכדור הזה בחוץ והמחצית מסתיימת. 48 לנבחרת שלנו, פינלנד עם 44. עוד מעט חוזרים לסכם. המשחק שוב איתכם, 48-44, משחק צמוד, משחק פתוח לגמרי, למרות שהיו דקות שזה נראה כזה כמו משחק אימון, זה לא ככה. אתה הזהרת אותי כל היום, אתה יודע, מאיזושהי אווירת שעננות, פתיחות, מהאווירה שזה יבוא כאן, ואנחנו ראינו, הנבחרת שכל פעם שהיא נותנת 2-3 דקות ודוחפת, היא פותחת את הפער לכיוון הדו-ספרתי, אבל אז אנחנו חוזרים אחורה. מה שמחזיק את הפינים יפה מאוד, חזק מאוד בתמונה, זה 6 מ-12 ל-3, דיברנו על זה לפני
השידור בנבחרת לא עשה את מה שהיא צריכה לעשות. מצד שני, קיבלנו בונוס יפה והופעה טובה מאוד של רביב לימונד. עם 10 נקודות. אז זהו, אנחנו בהפסקה, 48 ישראל, 44 פינלנד, יוצאים לתשדירים ירושלים, כותרות מבט וחוזרים למחצית השנייה. ביי ביי. תכניסו את זה לשגרה. שוב שלום מפינלנד לקראת פתיחת המחצית השנייה, מוקדמות אליפות אירופה 2011, האליפות התקיים בליטא. התוצאה 48 לנו, 44 לפינלנד. אבי סגל לצידי בעמדת השידור. טוב עמית, כמו שאמרנו, קודם כל הנושא המנטלי נראה לי פה משחק תפקיד מרכזי. איטליה בחוץ, אני לא צריך להגיד לך איזה מוכנות הייתה. לטביה בבית עם כל הטירוף, עם כל הקהל, אני לא צריך להגיד לך איזה מוכנות הייתה. פה אולי הייתה איזושהי הרגשה שהנבחרת הפינית ועוד בהרכב מלא זה יכול להיות טיול של אחר הצהריים, וזה לא ככה. אנחנו רואים את הנבחרת שלה פה נותנת 2 דקות, שם נותנת 2 דקות, אנחנו לא רואים אבל סוג של יציבות, וכך נתון עמית 4 אסיסטים בלבד לנבחרת ישראל, נבחרת שמסרה מעל 30 במשחק מול לטביה. אם אתה רוצה 32 זה מעל 30, לא? כן. אם אתה רוצה נתון שמראה שהמשחק שלנו פחות שוטף ופחות מפרגן ופחות רץ, אז קבל את הנתון הזה. ומצד שני הפינים 42-43% ל-2 בשני המשחקים הראשונים, היום הם באזור ה-56, מה שאומר שההגנה שלנו באזור של הצבע רכה מדי, נותנת להם לעשות את החיים קלים מדי. והנושא שחששנו ממנו מאוד, חשש ממנו הצוות המקצועי, נושא השלשות. פה אפשר להגיד שנכשלנו 6 מ-12 לפינים. הדבר היחיד שהצלחנו זה לנטרל את רייניקוב וגם להכניס אותו לבעיית עבירות, אבל שזה לא יהיה בבחינת הניתוח הצליח והחולה אתה יודע מה קרה לו. הנבחרת שלנו פתחה את הקמפיין בניצחון באיטליה 79-71, אחר כך הצגה גדולה בנוקיה מול לטביה 110-88 עם 16 מ-25 ל-3. נבחרת פינלנד הפסידה בבית למונטנגרו 74-60, אחר כך הפסד באיטליה 82-73. המשחק הבא שלנו נוקיה החל מ-9 בערב, מוצאי שבת מול מונטנגרו, משחק גדול אבי. משחק גדול, אבל הוא יהיה יותר גדול אם אנחנו נעבור את המוקש הזה היום בשלום, ואנחנו לפני הרבה פחות אופטימיים במחצית מאשר לפני המשחק. אנחנו רואים שהנבחרת הפינית מסוכנת, ואנחנו רואים שאנחנו עוד לא ממש נכנסנו לעניינים כמו שצריך. תשמע, דיברנו על אולי סוג של שעננות או איכות, אז הנבחרת שלנו צריך להבין, באה לפה על גלי, אני לא צריך להגיד לך, על גלי, אני לא אגיד הערצה, אבל באמת אהדה גדולים, ובצדק. יש באז שלא היה הרבה שנים סביב הכדורסל, בצדק. פשוט כיף לראות את הנבחרת הזאת, אולי לא הערב במיוחד, למרות שהיו כאן דקות טובות, אבל זה פשוט כיף. ועם זה הגיע, ועם זה עכשיו היא צריכה להתמודד. הלחץ עליה גבר, הציפיות ממנה גברו, ובאמת עם זה צריך להתמודד. ואפרופו מה שאמרת, אז באמת באז כזה סביב הנבחרת לא זכור. האולם נוקיה היה מלא, כשיותר מ-80% מהכרטיסים היו במחירה עמית, לא הביאו פה הסעות. בינתיים במונטנגרו, סיום הרבע השלישי, 50 מונטנגרו, 46 נבחרת איטליה. נו, העניינים שם מתחילים להסתדר, מה שנקרא. מונטנגרו תברח עוד מעט ותסגור עניין. ניקולה פקוביץ' 16 נקודות. 16 נקודות. תתחיל לשנן את השם הזה לקראת שבת, זו המשימה. ואחרי המשחק בשבת, עוד משחק בית בנוקיה מול איטליה, לאחר מכן משחק בלטביה, בנוקיה נגד פינלנד, ומסיימים ב-29 באוגוסט בחוץ מול מונטנגרו, בתקווה לסיים במקום הראשון ולהשיג כבר עכשיו באופן אוטומטי את הכרטיס לאליפות אירופה, ואנחנו עדיין רחוקים מזה. טוב, הזכרת שגם מהשני, ואם נצבור
6-7 ניצחונות, לדעתי זה יעלה אותנו גם מהמקום השני, כך שלא צריך עכשיו להסתכל על העניין של המקום הראשון, צריך לצבור ניצחונות ולפרק מוקשים, כמו פינלנד היום פה במשחק חוץ. אגב, עוד לא דיברת מילה על מזג האוויר בכל השידור הזה, ולטביה בחוץ, עוד משחק שיהיה לנו לא פשוט לעבור, אבל אנחנו נהיה חייבים. מה אתה רוצה לומר על מזג האוויר? אם אפשר להביא אותו לארץ. 15 מעלות, היום היה טיפה יותר, חולצה ארוכה קלה, הפינים עם חולצות קצרות. אנשים בארץ מתחילים לקנא, אל תמשיך. הפינים עם גופיות כאן וחולצות קצרות. עכשיו אתה יודע מה אמרו לי הפינים? כן, אבי. כן. שקיץ כזה עוד לא היה להם, אתה מבין? 15-18 מעלות, קיץ כזה עוד לא היה להם. בלי בגדים ברחוב, ב-15 מעלות. לא, אבל היה כאן, אמרו לנו איזשהו גל חום בשבוע שעבר, גל שעבר מהר. מהר מאוד. אוקיי, כדורסל, אלפרין, גרין, בורשטיין, בלוטנטל וכספי. זו החמישייה שלנו. בורשטיין. דברה של בלוטנטל. הפינים רוצים בלתי ספורטיבית. ויש שופטים שהיו שורקים על זה, עמית. אריק מתחיל עם גרין בחמישייה, מתחיל בלי רכז טבעי, עם אלפרין רניקו. לי, פריקה קשה ביד שמאל, הכדור שלו בחוץ. אלפרין להתקפה. לוטנטל שחסם לי אותם עם הכדור, נכנס לסל, מסיים לא טוב, לא טוב. רניקו. אף לשלוש. קצר, לוטנטל, אלפרין, מחכה שכל החברים יצטרפו, גם בורשטיין, גם גרין. כדור של טל, לוטנטל, כספי לידו. כדור של גרין עכשיו. אלפרין, 8 לזרוק. מה עושה אותם? לוקח זריקה, כדור שלו בחוץ, גרין נאבק על כדור, חוזר, לא זוכה בו. רניקו לפינלנד. ועכשיו הוא חסר בהגנה גרין. כדור בחוץ לשלוש בידיים של כספי. סנסור לאותם 2 נקודות. ארגון יפה של כספי להלפרין. כן, עומרי הוביל מצוין את המתפרצת, קרא יפה את ההגנה. רניקו. כדור בחוץ, בורשטיין. רניקו עדיין בלי נקודות במשחק הזה. יופי של כדור של בלוטנטל. איזה יופי, וגרין מסיים. גרין על את עצמו יפה, התגלגל פנימה, בלוטנטל קרא אותו. חוץ מזה בלוטנטל אנחנו רואים לא רק בנפרד, גם במכבי בשנה האחרונה עושה הרבה מאוד דברים שהוא לא היה עושה פעם הוא היה קאץ' אנד שוטר וזהו, ועכשיו אנחנו רואים ממנו הגנה, חדירה, הנה ראינו יכולת מסירה טובה, למרות שהערב הוא עדיין בלי נקודות. אלפרין. סוחט עבירה. תגיד שהעבירה הזאת הצילה אותו, הוא הלך קצת לאין כניסה. וזו העבירה הרביעית של רניקו. אל תשמח כל כך, עמית, בשלוש דקות האלה שפסיקו בסוף המחצית הראשונה בלי רניקו. עשו לנו הרבה צרות, הרבה גם בגללנו, אנחנו לא לוחצים מספיק שהוא לא על המגרש, אני כבר אמרתי את זה 6 פעמים בשידור, אין להם למעשה עוד מוביל כדור יציב, רכז טבעי. וקליינן הצעיר נכנס במקומו של האף. עכשיו יכול להיות שצריך להקים את אוחיון,
בשביל הלחץ הזה. לוטנטל. בורשטיין. אלפרין לשלוש. פנימה. יופי אותם. היתרון הוא ספרתי 11, 55-44. 3 דקות ברבע השלישי. קנרבו. זורק מ8 מטר, לא פוגע, כדור חוזר דווקא של הלבנים. סלין. אותם כמעט חטף את זה. לי, עם כספי, בא גרין. עבירה. על הדברים האלה אנחנו מדברים כל המחצית הראשונה. התנועה בצבע אצלנו חופשית מדי. משדרים פחות מדי אגרסיביות. את העבירה אולי צריך לעשות לפני זה. איירבול מהקו. אתה לא עשית אף פעם איירבול מהקו? אני משחק כדורסל. פעם. קורה. ההפרש 10. אלפרין. זה כבר 11 נקודות לאותם. לוטנטל לשלוש. בחוץ. ניקילה, מעביר את הכדור שלו. קליינן, משאיר את זה לסלין. קוטי. עוד 6 שניות להתקפה. וזה הליינאפ שעשה לנו צרות בסוף המחצית הראשונה עם קוטי וניקילה בפנים. דווקא שני המחליפים. ניסה יפה של קנרבו הצעיר. אלפרין. עבירת תוקף. לוטנטל בא לחסום לאותם. אתה לא מרגיש דז'ה וו? כל פעם שאנחנו בורחים לאזור ה-10, בורחים לאזור הפרש משמעותי שאולי אפשר לגמור את המשחק הזה, אנחנו מתחילים עם שטויות, ושוב זה קורה כשרייניקו לא נמצא. חסימה מצוינת של יניב. כספי, אלפרין, והכדור הזה בפנים. יופי של התקפה, התקפת מעבר של נבחרת ישראל. ואלפרין כבר עם 13 נקודות בראש הרשימה. לוטנטל יורד. אליהו נכנס. וירטנן. שבע לזרוק. ניסה יפה. ויש נקודות לסלין. בדיוק כמו המהלך הקודם. מה זה אומר? שלא עוצרים את החדירה ואין חיפוי מאחורה. בורשטיין. אפילו באזורית. אליהו. לא. כדור מתגלגל איכשהו לגרין, מוסר מצוין לקספי, יש כאן עבירה. לא.
מה שרקו? תוקף? לא מאמין לך. לא, לא. לא יכול להיות. נכון. אין דבר כזה, לא יכול להיות. שים לב למהלך הזה. לא יכול להיות. שחקני NBA לא מקבלים כבוד מהשופטים? לא קשור, בכל מקרה לא הייתה פה עבירת תוקף. סלין, מעביר את הכדור, וירטנן מחזיר לסלין, לשלוש, בפנים. ושוב ההפרש, רק 5. בכל פעם שאנחנו בורחים, וזה כבר הגיע ל-11 הפרש, הפינים חוזרים למשחק. 4 דקות ורבע לסיום הרבע השלישי, 57-52, הכדור של בורשטיין. אלפרין. שוב טל. הפינים באזורית, גרין מתחת לסל, יופי, סל ועבירה יניב גרין. חשוב מאוד, ובאמת במהלך הראשון מול אזורית הידיים שלנו קצת רעדו, במהלך השני הלכנו יפה פנימה לגרין, אבל כמו שאמרת עמית קודם, כל פעם שאנחנו מובילים, קורה לנו משהו, אנחנו מחזירים אותם למשחק, ואם זה יקרה ברבע האחרון, חשש גדול יש לי. והילד הזה, סלין, הופעת בכורה בנבחרת, זה ילד זה? תגיד. יניב גרין. קצר. וירטנן להתקפה. עוד זריקה לשלוש, כדור לא מאמין לך. מלוח. כשהוא שחרר את הכדור רציתי להגיד זה חזק מדי. זה נכנס עם הלוח. 4 הפרש. אלפרין. גרין. אמרנו שיש אווירה ביתית וזה לא אולי קשה מדי, אבל אתה רואה, הנה, יופי. של כספי. חשוב מאוד בזמן. אבל אם אנחנו מחזירים אותם למשחק, גם הקהל איכשהו נכנס למשחק הקהל כאן צריך לומר, בניגוד לברי, במשחק הקודם של הנבחרת בחוץ, הוא לא פקטור. לא מרגישים אותו. גם כשפינלנד רצה, אתה לא מרגיש כאן את הקהל. הוא לא פקטור, אבל כשהפינים חוזרים, קצת מחזיר אותם, ואם זה יקרה ברבע הרביעי, תאמין לי, אתה תשמע אותו. באולם הזה יש 6,700 מקומות, ויש כאן 2,000, 2,500 לכל היותר צופים. מיד בסיום המשחק, מהדורת מבט, 3:19 לסיום הרבע, 62-55. אגב, רק המשחק הזה מול ישראל נערך פה באספו, שזה אולם גדול של 8,000 מקומות. כל 3 המשחקים האחרים נערכו בעיר ונטה, שזה אולם של 3,000 מקומות, והוא הרבה יותר ביתי. חמש הפרש, אלפרין. לוטנטל. אליהו נחסם, והכדור מגיע לאלפרין. מוותר על הזריקה. הוא מוסר לא טוב, עיבוד של יותם. האף. כדור בחוץ, ריבאונד כספי. אלפרין. אליהו רץ למעלה. אלפרין מרגיע. תקפה מסודרת. לוטנטל. אליהו מכניס את זה. בורשטיין מחטיא ממטר. וירטנן מוסר מצוין, הנקודות של מקלינן. 3 הפרש, 62-59. או שאנחנו מקבלים שלשות, או שאנחנו מקבלים את הנקודות האלה בצבע. ואחת האסטרטגיות לפני המשחק הזה, כשזה שלך, אחת האסטרטגיות לפני המשחק הזה הייתה להביא את הפינים לזריקות מה שנקרא ממצבי ביניים, כי אין להם את זה.
אבל פה יש לנו כישלון חרוץ. אנחנו נותנים להם את השלשות, נותנים להם את הנקודות בצבע, והפער זה רק 3, וככל שהדקות עוברות אנחנו מרגישים את הלחץ. על הקו אליהו. תשע מ-11, זה המאזן הקבוצתי שלנו מהקו הערב. ליאור אליהו עם 5 דקות באיטליה, לא קלה, נגד לטביה זה הלך הרבה יותר טוב, 16 נקודות, 5 כדורים חוזרים, 4 אסיסטים ב-24 דקות. אוחיון, כספי, פניני, בורשטיין ובלוטנטל, זו החמישייה. ועוד פחות מ2 דקות ברבע הזה, הרבע השלישי. עוד זריקה אחת ל3, כדור לא נכנס, כדור חוזר בהתקפה של הפינים, עבירה של בורשטיין למטה. אבל זו עבירה חמישית קבוצתית. יש זריקות מהקו. הכדור השני בחוץ, בורשטיין לא מרוכז, זריקה של קנרבו, כדור בחוץ, חוזר לפינים. ריבאונד התקפה שלישי כבר בהתקפה הזאת. שעון חדש. לי וירטנן זריקה ל3 של וירטנן, הכדור הזה נכנס. 64-62. שוב אותו תסריט, אין רניקו, הנבחרת הפינית משחקת יותר טוב. מסירה טובה של אוחיון ומסירה טובה לפניני. והמשימה של אוחיון עכשיו באמת ללחוץ על האין מובילי כדור של הפינים, שאנחנו לא עשינו את זה. כדור בחוץ, ויהיה של פינלנד. טוב, יש בעיה בכדורים החוזרים. לא חדש, היא ממשיכה הבעיה הזאת. הסטטיסטיקה מרמה, אבל עמית, אנחנו מובילים בריבאונד, אבל מה שאנחנו רואים פה, במיוחד בדקות האחרונות, ממשיך את הבעיה הקשה שלנו. אמרנו. עוד שלושה אחת. מה יהיה? וירטנן. חצי דקה. 9 מ-22 ל-3. 41% לפינלנד. אוחיון מוציא את זה. בורשטיין יגיב בשלושה משלו. לא הפעם. כדור של פינלנד שיכולה לסיים את הרבע הזה ביתרון. וירטנן. כספי עודף אחריו. וירטנן מחפש את השלושה. עוד 3 שניות. הכדור הזה בפנים. איסלו עם הנקודות. הרבע מסתיים. שימו לב לתוצאה. פינלנד 67. נבחרת שלנו, נבחרת ישראל, רק 66. מיד חוזרים לרבע האחרון והמכריע. המשחק חזרנו. 67-66 פינלנד, פתיחת הרבע האחרון. מונטנגרו, דקה לסיום, מובילה ב10 על נבחרת איטליה. 68-58 הנבחרת שלנו לרבע האחרון עם אוחיון, פניני, בורשטיין, כספי ובלוטנטל. ואני שואל,
איפה לימונד? זוכר שהוא היה טוב במשחק הזה? לא שיחק מאז. זוכר, ולמה הוא עוד חסר לי? בגלל החיסרון של רניקו. אמרנו, לחץ בהגנה על הגרדים. הגרדים האלה קולים טוב שלשות, יש להם בעיה בהובלת הכדור ובניהול המשחק. שתי דקות לפני זה, לא עשינו את זה בסוף המחצית הראשונה, ואנחנו איחרנו בתגובה לעשות את זה עכשיו. לפני המשחק הסתובבנו כאן, הגענו כמובן מוקדם, ומישהו מהנבחרת ביקש לא לומר את שמו, אמר לי 15 הפרש קל, טיול. אוקיי, זה מישהו מהנבחרת אמר. ואתה זוכר מי זה היה? לא, זהו, ביקש לא לומר, לא נגיד, היה, ובכלל התחושה הייתה שבאים לטייל כאן, אוקיי? ואמרתי לך את זה, אתה זוכר, גם במלון, והייתי בברי וראיתי את ההבדל. אתה יודע מה, זה דבר שקשה מאוד להצביע מה ההבדל, אבל אתה רואה את זה, משהו היה שונה במשחק הזה. אני מקווה שבסופו של דבר נצא מכאן עם ניצחון. לא חייבים לשחק, לא חייבים לתת משחק גדול, בכל משחק לנצח צריך עדיין את המשחק הזה כמובן. קודם כל, אני עד שאמרת לי את זה היום אולי 23 פעם. אני לא יודע אם שעננות, אבל אמרתי לך, הנבחרת הזאת באמת הגיעה על גל של אולי קצת אופוריה, של אולי קצת יותר מדי קומפלימנטים, והקומפלימנטים הגיעו בצדק. אנשים הם לא מכונות, אי אפשר לשחק ככה כל משחק, אבל אם נשמיט פה את המשחק הזה, ייתכן שנבכה על זה אחר כך. 68, 96 לפינלנד. חוטי מעביר את הכדור לווירטנן. עלו רבע שלישי טוב מאוד לווירטנן. 3 לזרוק. כדור הזה בחוץ, עוד כדור חוזר אחד בהתקפה, בורשטיין נלחם עליו, מגיע אוחיון, כדור ביניים, והכדור יהיה שלנו, נכון? כן. איפה החץ? חץ לכיוון הנכון כרגע. שאף אחד ככה אבי לא יבין אותי לא נכון. טוב לחייך, חבירה טובה, חיוכים, זה חשוב, זה הכרחי לנבחרת. שמע, מול מונטנגרו אריק שיבק לא יצטרך לא שיחות מוטיבציה ולא... במשחקים האלה זה המפתח, המפתח הוא בראש. אתה יכול לשחק במשחקים האלה נגד עצמך. מונטנגרו רושמת עוד ניצחון על איטליה בבית, 71-62. מונטנגרו תגיע לנוקיה בשבת, 9 בערב, מושלמת. והשאלה האם גם אנחנו נגיע מושלמים. כרגע דקה וקצת בתוך הרבע האחרון, 68-66. יש כאן עבירה על בלוטנטל. כן, אבי סגל. מונטנגרו לא מושלמת רק בקמפיין הזה. מונטנגרו מושלמת מאז שהיא התחילה לשחק כמדינה עצמאית. היא לא הפסידה אף משחק. ראשון טוב. ועכשיו עמית, אנחנו בהרכב שדיברנו עליו, ההרכב של הלחץ של הגרדים עם לימונד, עם אוחיון. סביר להניח גם שהמאמן הפיני תכף יחזיר את רניקו, אבל זה מהלך טוב של שיבק. לי, מוציא את הכדור שלו. לפחות מבחינת השידור, פעם ראשונה בקמפיין שלנו garbage time. נכון? יש לך תלונות על זה? אתה היית מוכן 15 הפרש כל משחק. נכון. באמת, שני המשחקים הראשונים, עמית, נגמרו או ברבע הראשון או ברבע השני. כדור של קספי. עכשיו לימונד. בלוטנטל. זה זריקה קשה בסיבוב, מחטיא אותה. הכריח את עצמו לזריקה. בלוטנטל, מה יש לו עד עכשיו? 2 נקודות. מהקו.
ורל אף. אתה רואה ככל שהדקות עוברות את אותם פינים שאמרנו שהם בינוניים, הם צברו ביטחון, הם משחקים נכון לנקודות היותר חזקות שלהם. יש להם פה אקס פקטורים, חשבו ששון אפי היה אקס פקטור, אז איסלו היום הוא אקס פקטור עם 12 נקודות. סלין שהגיע מהעתודה, הוא דייף מהאליפות, עשה 11 נקודות היום. עמית, הופעת בכורה. קנרבו הולך עד הסוף, איזה בור בצבע, איזה בור. שמע, הם קלטו והגרדים האלה, כמה שהם מוגבלים בהובלת הכדור, הם אתלטים, הם יודעים לחדור, והם קלטו שאין לנו שם שום מטריה, הם עוברים בקלות ואין שום חיפוי. כספי, לימונד כספי, עבירה, 3 זריקות לכספי. כספי עם 12 בינתיים, כמו אליהו, אלפרין עם 13, לימונד עם 10, ניני 9. אבל אתה יודע מה הנתון המדאיג, עמית? 6 אסיסטים. 6 אסיסטים זה מראה קבוצתי, שלא יחשבו לכספי. לא, וזה מכריח את כספי, אתה יודע, לעשות עכשיו יותר פעולות של 1 על 1 כדי לקח על עצמו את המשחק הזה. אנחנו לא רואים את השטף שראינו בשני המשחקים הראשונים. עוד זריקה אחת. שוויון. קנרבו. ניסה לא מעביר את הכדור, תרבות טובה של לימונד, כדור של אלפרין. לימונד, דרך האמצע, מוציא לפניני ל3, יופי פניני. עכשיו אני עוד פעם חוזר ואומר על מה שאמרתי במחצית הראשונה, זה התחיל מפעולת ההגנה המצוינת של לימונד, סיים את זה עם אסיסט, כל הקרדיט שלו על המהלך הזה. איבוד כדור של פינלנד ופסק זמן של דטמן, 73-70 לנבחרת שלנו, עוד מעט חוזרים. במשחק הזה צריך אופי. צריך, אתה יודע, לחפות על יכולת לא כל כך טובה, צריך שמישהו ייקח את העניינים על הגב שלו, ואם מישהו, אז כמובן שאנחנו נפנה את הזרקור קודם כל לעומרי כספי, נקווה שהוא יעשה את זה. זה לא משחק שתנצח אותו באיזה קבוצתיות ובאיזה פעולות גדולות, צריך קצת אופי, קצת מנטליות, פעולות של שחקנים גדולים בדקות האחרונות, ולהתגבר באמת על ערב בינוני ומטה. אלמיק דטמן, שנה השישית בנבחרת, אימן 6 שנים את נבחרת גרמניה, מאמנה של דיז'ון מצרפת. מאמן שמחזיק במדליית ארד עמית באליפות עולם עם גרמניה, 2002. תן לו בכבוד. כספי. העניין שאז שיחק אצלו איזה שחקן זניח בשם דרק נוביצקי. אחד 11 עיבודים לישראל. כדור בפנים, חליינן. אנחנו גם לא מונים את המסירה פנימה, אבל אנחנו מכניסים את השחקנים הגבוהים שלהם, שהם שחקנים בינוניים מאוד ומוגבלים בתנועה שלהם לביטחון, שהם יכולים לקחת פה אוקשוטים וכדומה. כדור של יותם.
כספי לשלוש מטווח NBA בפנים, איזו שלושה חשובה של כספי, מופיע ברגע הנכון. על זה דיברנו. כספי עם 14 נקודות. 5 כדורים חוזרים. לי חוזר. גם האף. אריק שיבק לחוץ על הקווים. איסלו. וירטנן לשלוש. מחזיק, כדור חוזר שלנו. לא, כן, פניני. תהיה רגוע אבי, הכל בסדר. 5 דקות וחצי לסיום, 4 הפרש. הלפרין נכנס לסל ומוציא עבירה. חפש למסור במהלך הזה, היה צריך ללכת חזק לכיוון הטבעת, לנסות להוציא סל ועבירה, ואתה יודע עמית, אין משחק שאנחנו לא נגיע לדו ספרתי בריבאונד התקפה. כמובן שאנחנו סופגים, כן? אז גם הערב הפינים הגיעו כבר לריבאונד התקפה עשירית. ראשון טוב. הלפרין שיחק הכי הרבה דקות בשני המשחקים הראשונים בקמפיין, 27, יופי אותם. קרוב מאוד כבר לממוצע שלו שעומד על 17 נקודות, הוא כבר על 15. האף. וירטנן. 7 לזרוק. וירטנן. לוקח את זה בחוץ. עוד כדור חוזר בהתקפה. עבירה של כספי. מצד אחד הבאנו אותם לזריקה בסוף שעון, שזה בסדר, שזה אומר שההגנה עבדה בסדר. מצד שני אין סגירה בריבאונד. וירטנן ניסה תרגיל, כדור יחזור אליו מלימונד. איסלו, וירטנן, לימונד שומר עליו, עכשיו כספי בא לעזור, הגנה טובה. לי, אוי, מה יהיה? 4 הפרש, 4-40, הלפרין. יכול להיות שצריך להחזיר את גרין, אולי את קוקיה. יופי אותם, לימונד, מחטיא, זריקה חשובה, העבירה של פניני. עבירה רביעית. המהלך טוב של יותם, שחרר את רביב, הזריקה פנויה ל3. הכדור לא נכנס. כן, אבל הבעיה היא מצד שני של המגרש, עמית. זה התחיל עם השלשות, אז אוקיי, סגרנו את השלשות ברבע הזה, אבל אז באה בעיית הריבאונד הגנה. וכשאתה שוטף את המגרש כמו נגד להצביע, אתה יכול להרשות לעצמך שיקחו עליך 18 ריבאונד בהתקפה, אבל במשחק כזה זה דברים שיכולים להכריע המשחק, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם אנחנו מחזירים אותם לעניינים. זה פשוט מדהים.
שני, בחוץ. ניני על הריבאונד, לימונד. לוטנטל. נתן בא לקבל, עכשיו זה שלו. עוד 8 לישון ה-24. קח אותו כספי. לא, בדיוק. כניסה של כספי, החטאה של כספי. 4 דקות לסיום, 4 הפרש. האף, וירטנן, צריך להיזהר ממנו. לי עושה נקודות מעל לוטנטל, גם כספי לא מצליח לבוא לעזור בהגנה, וההפרש 2, 3:46 לסיום, 78. הנבחרת שלנו, 76, פינלנד. נבחרת ישראל. שוב איתכם, אבי סגל. כן, ידידי. מנצחים, נכון? לא יודע, אתה אמרת לי כל היום שאתה פוחד וחושש. לא, מה שאמרת, לא אמרתי שמפסידים, אמרתי שיהיה קשה יותר ממה שחושבים. זה מה שאמרתי, והמשחק צמוד. אני הבנתי את זה קצת אחרת, אבל כנראה שיש לי בעיות בהבנה. תקשיב, הפינים הביאו את המשחק למצב שהם רוצים, הם ידעו שהם קבוצה נחותה, ואתה יודע, הבעיה שב3, 4, 5 דקות האחרונות אין קבוצה נחותה. והלחץ עכשיו הוא עוד יותר על נבחרת ישראל, ואנחנו עושים שגיאות הגנתיות למחביר. בסדר, בהתקפה יכול לא ללכת, אבל אנחנו עושים שגיאות הגנתיות שחוזרות עליהם ממשחק למשחק. וזו אולי הבעיה. 3:46, כספי, לימונד, אלפרין, ניני ובלוטנטל. זו החמישייה. לימונד, מוריד זמן, עוד 10. עושה לימונד, הולך לסל, מחטיף. מה שנקרא, עשה הכל נכון, חוץ מהסיומת. לימונד נלחם בהגנה. אנחנו בשוויון. לי משווה. מה עם גרין? גרין או קוקייה חייבים להיכנס. 3 דקות לסיום, המשחק השלישי של ישראל בקמפיין הזה. אלפרין, כספי, חייב לקחת על עצמו את המשחק הזה. עושה סיבוב טוב, אין לו נקודות, כדור חוזר של מי? שלי, פינלנד עם הכדור. נו, גם עכשיו אתה לא שומע את הקהל. וירטנן, כדור שלי, לוטנטל, אין צעדים שם? אין צעדים, אין נקודות, יש כדור שלנו, כדור של פניני. אין צעדים והם הולכים פעם שלישית רצוף על אותו מהלך. אני כבר רוצה לראות דברים, תמיד רוצה לראות צעדים. אלפרין, לא על החסימה של לוטנטל. יותם אלפרין לוקח אחריות, אבל מחטיא, עשה כניסה טובה, סיים לא טוב. וירטנן לא זורק. אף כן זורק. לא קולע למזלנו אף. בדיוק. התקפת לב, פחות מ2 דקות לסיום, שוויון 78. אלפרין. אלפרין נכנס, נחוש, עדיין אלפרין, הכדור מגיע לפניני. פניני! לא טוב. יש פה תחרות כרגע, מי עושה יותר שטויות מבין שתי הקבוצות וגם אצלנו בתוך הנבחרת, וזה יעלה לנו בסוף. לא, כדור חזק. לוטנטל, הרבה לחץ על שתי הנבחרות, גם פינלנד יודעת שהפסד סוגר את הסיפור מבחינתה. עכשיו ינגבו את הזיעה, דקה 28 לסיום, שוויון 78, וגם פסק זמן. האם נשארים איתנו? נשארים איתנו, שוויון 78, אבי. תשמע, הנבחרת שלנו, אמרתי, יש חוסר סדר בהתקפה ויש לנו בעיה קשה בצבע.
דקה וחצי, עדיין יש מקום לנסות להכניס את גרין או קוקייה, שיתנו שם גוף על ג'רד לי, שקלט את התרגיל מה שנקרא, והולך פעם אחר פעם לטבעת, וזה אי אפשר לתת לו להמשיך ככה. עכשיו מבחינת הסדר במשחק הזה, או שיקח את זה על עצמו יותר מאלפרין, או שעדיין יש זמן להכניס שחקן כמו נעימי או חיון. היית מכניס עכשיו את נעימי ואוחיון שלא שיחקו הרבה זמן? זה בעיה, הם קרים להיכנס למאני טיים, זה לא פשוט, אבל אנחנו רואים, 3-4 התקפות האחרונות שלנו לא היו משהו לכתוב עליו הביתה. מחצית שלמה כמעט בלי רניקו. כמה פעמים אמרנו רניקו לפני השידור? כן. רניקו 0 נקודות? 0 נקודות, 4 עבירות. פינלנד במשחק, חזק במשחק. להזכיר גם שקופונן, הכוכב הגדול לא משחק, מוטולה פצוע, אנטה פצוע. אלפרין לבורשטיין, יחד איתם פנימי, בלוטנטל וקספי. יותם. אל הרגעים שלו, אלפרין. 8 לישון ה-24, אלפרין! פנימה יותם אלפרין! לוקח על עצמו בענק, אלפרין! יופי, כל הכבוד, היה חילוף בהגנה, ג'רד לי יצא עליו, הוא לא חשש, הוא עלה לזריקה הזאת. איך אני מצטער שלפני חצי דקה בפסק הזמן דיברת ככה, הזכרת את אלפרין, רציתי לומר הוא ינצח את המשחק, לא אמרתי, אבל עכשיו לא מאמינים לי שרציתי לומר את זה, אתה מבין? עמית, בלשון המעטה זה דברים שאי אפשר להוכיח. נכון. 81-78, 58 שניות לסיום. וירטנן על הקו, זריקה ראשונה בפנים. אמרת לי שברבע האחרון נדבר כבר על מונטנגרו והכל. תחליט, אמרתי שנפסיד. באת בכושר לארבעה רבעים או? אתה את עצמך, אמרתי. נקודה הפרש. נעימי נכנס לשחק במקום פניני. על פניו חילוף טוב. עוד מוביל כדור. בורשטיין, אלפרין 15 ליותם אלפרין. קספי עכשיו בצבע, ריבלי, תן לנו עוד שלושה, לא טוב אלפרין. נקודה יתרון. לא טוב, היה צריך לחפש אולי את קספי בפנים. וירטנן, מה עושה לי? בלו איתו. צעדים. היו. לא נתנו לנו מתנה, אל תדאג, לא נתנו לנו מתנה, היו. אבל אתה יודע שבמגרש חוץ לא תמיד שורקים על כל דבר. אז תגיד תודה. עוד פסק זמן. 81. ישראל, 80. פינלנד. נשארנו עם כמה? 28. משהו כזה, זה אומר שאנחנו... יש אפשרות שנסחוט את השעון כמה שיותר, אם אפשר בסוף להגיע למצב של חדירה, ללכת לקו זה הכי טוב, וכמובן אם אנחנו עולים להפרש של 3 צריך להיזהר משלשה, עבירה מיד. בשבת, החל מ9, כדור ישיר, ישראל מונטנגרו בנוקיה, נחמד לראות כאן בפינלנד, דגל של ישראל, יש כאן עוד דגל אחד ביציע. (81-80), בורשטיין כבר חוזר יחד עם נעימי, אלפרין, קספי ובלוטנטל. 26 שניות לסיום. בסדר, בחמישה הזאת יש לנו את הניסיון של טל, את הובלת הכדור של אלפרין, של נעימי, שחקנים שיכולים לחדור. טל מכניס, הוא בא לקבל.
נעימי. העבירה. הייתה להם עבירה לתת, הם נתנו אותה. אנחנו בשיא הדרמה ומיד אחרינו מהדורת מבט. למה אף אחד לא בא לקבל את הכדור? בעל פרי. נעימי. עבירה ועכשיו נעימי ילך לזרוק. פעם ראשונה ערב על הקו. יובל נעימי. שאוהב רגעי הכרעה, לפעמים זה הולך, לפעמים פחות. כן, רק אל תשכח שהוא עלה קר באמת, רק לפני 40 שניות הוא עלה למגרש. כדור ראשון, נעימי. נכנס. ואם גם הכדור הזה ייכנס, בשום פנים ואופן לא לאפשר שלשה. בשום פנים, גם במחיר של עבירה. לא, צריך לעשות עבירה, לתת כמה שניות ולעשות עבירה בשלוש הפרש. זריקה שנייה לנעימי. והכדור בפנים. יופי, יובל נעימי, קר, לא קר, עושה את העבודה. כן, ורביב מחזיר אותו כדי ללחוץ, וכמו שאמרנו, ונגיד עד הסוף, לא להביא אותם למצב שהם יזרקו שלושה. 83, 80, 20 שניות לסיום. שאמרנו יפה בתחום הזה של השלשות, קיבלנו שלושה כל הרבע, שלא תארגן לי פה שלושה בכמה, 20.3 לסיום. תגיע עבירה. וירטנן. עכשיו אלפרין מנסה, הוא מצליח לעשות את העבירה, 15 שניות לסיום. רצית שזה יהיה קצת יותר מאוחר. אבל לדעתי לא הייתה ברירה. וירטנן, 2-2 מהקו הערב. לימונד כבר יורד לספסל. גרין חוזר כדי לעזור בריבאונד הגנה. כן, אבל חסר לי עכשיו עוד מוביל כדור. זריקה ראשונה. מי? כדור שני. אחרי הזריקה תגיע עבירה של הפינים. כדור טוב. נקודה הפרש. 83-82. פסק זמן שלוקח שיבק. ואחרי הפסק זמן הזה יחזור נעימי. בתקווה שעוד פעם ישראל תעשה את המהלך הנכון. ומצד שני אני מקווה גם שלא תשאיר הרבה זמן על השעון לפינים, בהנחה שנגלה את שתי הזריקות, אם וכאשר. עוד פעם, השלשות. לא ציפית לדרמה כזאת. מה סגל? טוב שישנת צהריים, בת אחת למשחק. לא, אמרתי לך, כבר אמרת לי בוא נדבר על מונטנגרו, רבע האחרון, נתכונן. עמית, כמו שהצוות תחליט, או שאמרתי לך לדבר על מונטנגרו, או שאמרתי שאנחנו מפסידים. לא, היית עם חששות, אבל אתה חושש כל הזמן, זה לא דוגמה. תשמע, זה משחק שנותן לך אינדיקציה כמה קשה לתכנן. כמה התכוננו, לא אנחנו לשידור, אלא כמה התכוננו לרניקו. נכון. והוא לא פקטור. ואתה מבין, ובא שחקן כמו איסלו או סטלין, שאני בטוח שהתכוננו עליהם בקטנה, והנה הם הופכים לך את כל הסיפור. מה שכן התכוננו וכן שמים דגש בנפרד, זה באמת על עצירת שלשות וסגירה בריבאונד הגנה, והבעיה הזאת ממשיכה. זה אחת הסיבות שאנחנו פה כוססים ציפורניים, 15 שניות לסיום. בורשטיין יכניס, נעימי אולי יבוא לקבל, מיד תגיע עבירה, זה ברור. כדור הולך, אוי! מה קרה פה עכשיו? בורשטיין פשוט שולח את הכדור החוצה, לזה לא ציפינו, על זה לא חשבנו.
חשבנו על מי תגיע עבירה, אבל להכניס כדור אלמנטרי, בסיסי, וזה לא מצליח דווקא בשלב הזה. זה נכון עמית, זה נכון, אבל מצד שני כמעט אף אחד לא בא אליו לקבל את הכדור. בואו נראה את זה. נראה טובה של הפילים, כל אחד כן, שמר על השחקן שלו. אבל בריפלי הזה לא הראו את השנייה 2 לפני זה, שהוא עמד והוא התחיל קצת להילחץ על הקו, כי אף אחד לא בא לקבל ממנו את הכדור. לפני השריקה לכדור עובר, הוא שלח את הכדור. וגם אנחנו, כל התוכניות שעשינו, מה יקרה אם נקלט השתיים וזה, עכשיו אנחנו, אין לנו ברירה. זה היופי במשחק. עכשיו השאלה אם אנחנו עושים פאול, או שאנחנו סומכים על ההגנה שלנו. אסור לשכוח שאנחנו עדיין ביתרון של נקודה. אז אתה עושה, כי אתה יודע, זה עניין של גישה, יש מאמנים שעושים, רוצים את הכדור האחרון אצלם, בעיקר כאשר תכף נראה כמה זמן בדיוק יש. 15 שניות זה הרבה זמן להתקפה, זה לא 6-7, ב-6-7 לא עושים, בוא נגיד עבירה, ב-15 זה גבולי, יש לך מספיק זמן, בהנחה שאתה עושה עבירה תוך 2-3 שניות, זה משאיר לך 10 שניות לייצר התקפה. יש מאמנים שאומרים, יש לי הגנה, אני הולך על ההגנה, לא נקבל סל, ניקח את המשחק, מה אתה עושה בשנייה, ויש עושה או לא עושה עכשיו עבירה. ויש גישה שלישית, תלוי על מי עושים עבירה. ואולי פה צריך לקחת את ההחלטה הזאת. 15 שניות לסיום. אף מכניס את זה. גם לא אין למי להכניס. לי. איסה לו עכשיו. כספי שומר הכדור שלנו. פינלנד. 10 שניות לסיום. אולי הגנה טובה. שעברו 10, רק 10 שניות לסיום. אולי הגנה טובה של כספי, אני לא בטוח שהכדור לא היה של ישראל. אתה לא מסכים איתי או שאני פה אולי נקבל רואה מה שאני רוצה? וירטנן מכניס את זה. הכדור שלי, יש עבירה, אין נקודות כמובן. עבירה של גרין, 9 שניות לסיום. אז אריק לא רצה לבצע עבירה, אבל הוא קיבל את העבירה של גרין. נפתרה הבעיה, כי ג'רד לי פשוט הלך לסל, ואם לא העבירה הזאת, אז הוא מסיים את זה בסל. לי, פעם ראשונה ערב על הקו. כדור ראשון, לי. בפנים. שוויון 83. 9 שניות לסיום. שחקן של 90% מהקו. לי. מדייק. נקודה יתרון לפינלנד. אלפרין חוזר במקום גרין. לוטנטל, אלפרין, נאיני, בורסן וקספי. לא, 9 שניות. פיגור נקודה לנבחרת שלנו. הדופק שלנו על 200. תחשבו מה עובר בראש של קיבק. אני מקווה לא להגיד לך שצדקת בסוף המשחק הזה. עזוב, טעיתי, יהיה בסדר. אריק הולך עם כל כוח האש שלו על המגרש. קאסי מכניס. אין לו למי. הכדור של טל בורסן. 8 שניות. עכשיו 6, עוד 5. הכדור של בורסן. מה עושה טל בורסן? הולך עד הסוף. בורסן מחטיא את זה. המשחק מסתיים. הפסדנו לפינלנד. איזה הישג צורם. 84 פינלנד. 83 לנבחרת ישראל. כמה חבל. טל בורסן הלך לבד עד הסוף. הצליח לייצר סוג של כניסה לסל, אבל הסיום היה לא טוב, והחגיגה כולה בגדול של נבחרת פינלנד. חסות, וחוזרים לסכם. שוב איתכם, הלם בנבחרת שלנו. אבי סגל, אין לנו הרבה זמן. משפט אחרון שלך. כמו שאמרנו, הכל בראש. ישראל נבחרת הרבה יותר טובה מפינלנד, שעוד הופיע פה בהרכב חסר, אבל באנו כנראה קצת שעננים, קצת זכוכים, רק 7 אסיסטים כל המשחק הזה, והדמות העצובה של המשחק בסיכומו של דבר זה טל בורשטיין, עם העיבוד כדור הזה בהוצאת חוץ ועם ההליכה לסל שלא הצליח. חבל, אבל עכשיו מונטנגרו, חייבים לנצח. 9 בערב, שבת, נוקיה, יהיה מלא, יהיה מעניין. אבי סגל, תודה. תודה גם למפיק שלנו כאן בפינלנד, איציק פרס. תודה רבה לאורי סביר על העזרה. כאן עמית אורסקי. לילה טוב ולהתראות מיד אחרינו מהדורת מבט. ביי ביי, להתראות.
ה...